מסכנים. חברים טובים, צדיקים, קהל קדוש ונכבד, זקו ברוך לכבוד הרב. שבת, אנחנו נקרא בעזרת השם יתברך פרשת כי תצא, כי תבוא. השבת, אנחנו נקרא בעזרת השם יתברך פרשת כי תבוא. איך מתחילה התורה? והיה. והיה כי תבוא. אתה רוצה הצלחה? אין והיה, יישר כוח. אלא לשון שמחה. כל הברכות יש בפרשה. כל הברכות. מה אומרת התורה? למה באות הברכות האלה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. התורה מתחילה בפרשה והיה, אין והיה, אלא לשון שמחה. במה היא מסיימת? תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. כלומר, הכל מתחיל איך אתה רואה, איך אתה מסתכל על הדברים. מה כתוב בפרשה? כל העניין של הגג. שביקורים. מה זה ביקורים? תגיד תודה. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אמר פעם חכם, יהודי, בקי בבן חלקים בשולחן ערוך, בא חלקי התורה, פרדס התורה, אמר דבר יפה, רוב העולם בוכים. יבדוק האדם את עצמו, 80% מהחיים שלו הם טובים. 80% טוב לו. ועל מה הוא בוכה? על ה-20%, על ה-10%. אומר, ראית אדם, יש לו עסק, 80% הצלחות, הוא תמיד רק ברווח, יש 20% הפסד, הוא כל היום בוכה שהוא מפסיד, הוא צריך אשפוז. אדם כזה צריך אשפוז. על מה אתה בוכה? כולך מצליח. 20%, דבר נורמלי. וגם לא 20%, 10%. רוב האנשים טוב להם 90%. 10%, אתה הולך. אבל 90% טוב לך. אז למה אתה בוכה על ה-10? למה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את ה-90 לשנה הבאה, אם כל היום אתה בוכה על ה-10% הלא טוב? תגיד לו תודה, ותראה שתקבל גם את ה-10% לטובה. זה הפרשה, והיה כי יביאך, אין והיה אל לשון שמחה. שבוע היה יום הבחירות, יום שלישי, ברוך השם, זוכרים להיות בכמה מקומות בארץ. מקום הראשון שהייתי, היה תלמוד תורה, נברכתי. התלמוד תורה הזה, יש 300-400 ילדים. כיתות הגבוהות, ברוך השם, צריכים לדבר איתם. כשאני נכנס לשם תמיד, יש שומר לטילוני. הוא תמיד אומר לי, תשמע, יש לי נכדה, גיל 17, חוץ מעם ישראל, משותקת, היא שומר תורה ומצוות, חרדית. וראיתי, יש לו אור בעיניים, הוא שמח. אמרתי לו, מה קרה? עוד הרב, רציתי לבשר לך, ייצרו בארצות הברית זריקה, שנתנו אותה לילדים שלא קמים מהכיסא משותקים, והתחילו ללכת. הזריקה הזאת עולה 800 אלף שקל או דולר, לא יודע כמה. וליצמן אישר את זה לכמה ילדים בארץ ישראל, וברוך השם, יש אנשים התחילו ללכת. ואם זה למבוגר, כמו הנכדה שלי, שלא הכוונה, אז זה עולה, נקוי את האוזניים, כן? בסדר? 8 מיליון. 8 מיליון הזריקה. והוא שמח, הוא מאושר, הוא כבר מבין שהזריקה הגיעה לנכדה שלו. יש אור בקצה המנהרה. אתם יודעים מה הוא נתן לי? איזה מוסר הוא שם לי בחיים? משם הגעתי לעיר אחרת. ובעיר האחרת אמרתי להם, יהודים, אתם צריכים להיות שמחים, אתם שווים מיליונים. הם לא הבינו מה אני מדבר. אמרתי להם, עכשיו פגשתי סבא, שהנכדה שלו תלך על הרגליים, הוא צריך זריקה ב8 מיליון. כלומר, אחים, הרגליים שלכם רק מתחילות ב8 מיליון. תראו כמה אדם שווה. אדם הולך על הרגליים, יורד, עולה מדרגות, עומד ישר, שתבח שמו.
ידיים בריאות, ראש בריא, ריאות, כמה השתלת ריאה, לב, מעיים, כליות. אתם יודעים כמה זה שווה? כל אחד פה מיליארדר, לא מיליונר, מיליארדר. ישאלו אותך מה מצבך, תגיד מיליארדר. אתה רוצה שלא ישדות עין הרע, אתה פרסי, תגיד מיליונר. תגיד מיליונר. ישאלו אותך איפה המיליונים? תראה את הגוף. השיר השתבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגניים. באמת או לא? באמת. היה יהודי אחד, נולד לו תינוק, לשון, יש לו לשון, הכל טוב, רק קצת קצרה. רוצים להעריך את זה, כמה רצו הזה? 300,000 דולר. להעריך לו בחוץ לארץ. כמה הלשון שלך שווה? לא 300. רק להעריך אותה, זה 300,000. כמה הלשון שווה? כמה עיניים שוות? כמה הגוף שווה? כמה? מיליונים, מיליונים, ואנחנו רק בוכים. ראית אדם תופס שקית עם מיליונים ובוכה, רע לי, רע לי, רע לי. הוא אומר, אתה צודק. ואם לא כדור, רצים רגע לקופת חולים. אם הוא כדור הכי חזק, פסיכיאטרי. ואם לא. יש לך פה מיליונים, על מה אתה בוכה? והיה כי ואחה. מסרתי את השיעור, אמר לי אחד, שמצאתי מהשיעור, שבני ביתו באו לבית, התחילו להגיד, אבא, אנחנו שווים מיליונים, אבא, אנחנו שווים מיליונים. זה אמת. זה אמת, חברים. אנחנו שווים מיליונים. יהיה לנו פה חבר, במצווה להתפלל על זה. הוא 3 חודשים לא מגיע לפה. הוא ראה אותי החבר שלנו, ואמר לי שהבן שלו נדרס מהרכבת הקלה לפני 3 חודשים. לפני 3 חודשים. מרדכי בן רחל. בן אדם הזה, היום יצאתי מהדסה לבקר איזה מישהו, הוא היה ממש, ראיתי אותו שבר כלי, עצוב, בצער. אמרתי לו, מה קרה? מספר לי את הסיפור. הוא אומר, עבר 3 ניתוחי ראש. והבן אדם, אדם בגיל 45, אבא ל3, בלי הכרה. ניתחו אותו, בן אדם בלי הכרה. הרכבת פגעה לו בראש, עסקה לו את הראש. לא אומר לכם, היה שם מישהו? אני לא יכול להגיד לכם פרטים, פשוט זה ברבים. שגם הבן שלו נדרס, שלא תדעו. הוציאו לו את עצם הגולגולת, הקפיאו אותה ב-800 מעלות קור, כדי שהוא יתרפא, ירכיבו לו בחזרה את עצם, חלק מעצם הגולגולה. ראיתי את זה בעיניים, כוונה את האבא היה שם. מה האדם מדבר? על מה האדם בוכה? איי, ביי, מיי, על מה אתה בוכה? אדם עושה סיבוב בהדסה, נכנס עצוב, יוצא עם חיוך. תגיד תודה רבה, תבכה על האנשים, פלל על האנשים, אבל מה אתה מצטער? אתה שווה מיליונים בקטנה, עשרות מיליונים פשוט, אולי גם מיליארדים, הנשמה שווה מיליארדים. על מה? תגיד תודה, ברוך השם, אתה יכול לקום, אתה יכול ללכת. היה לנו חבר טוב לכולנו, הרב אליהו פנחסי, צריך צדיק קדוש לברכה, זכותו במרומים, יהיו שפתותיו דובבות, אהוב ליבנו, מחמד עינינו, אח של הרב שמואל, היה מזכה הרבים, הלך בחטף כמה חודשים מהמחלה. חתן שלי היה אצלו, ביקור האחרון כנראה הוא היה אצלו. היה כבר בסוף, אמר לו, תשמע, הם למדו בכולל שם, איפה שהוא היה רב. אמר לו, אני רוצה להגיד לך, עד היום 50-60 שנה, 50 שנה, אמרתי פוקח עברים, ולא הבנתי מה זה פוקח עברים. זוקף כפופים, ולא הבנתי מה זה זוקף כפופים. כל שנה צריך לעשות סעודה מפה וכל ארץ ישראל. שאדם חי, קיים, נושם, בריא, יכול ללכת. אדם כל היום בוכה, בוכה, בוכה. ואז ראית האדם עני, אתה נותן לו, אז הוא אומר לך תודה. אם תראו אותו עוד בוכה, כבר לא תרצה לתת לו. למה? מה שתיתן לו, הוא יבכה. אז למה תיתן לו? אבל אם אדם אומר תודה, יש חשק לתת לו עוד. זה עם הקדוש ברוך הוא. השבוע היה הזכרה לדודי, אליהו בן רחל, 2 לפטירתו. לזכותו פתחתי את הישיבה. הוא הכסף הראשון, הוא הביא לי. הוא היה באוספיס חודש, הייתי איתו, ולפני זה מעולם לא אמר לי איי. מעולם לא אמר לי למה. וכשהייתי אומר לו מה הרופא אמר, והרופא אמר לו זהו, תכין תכריכים, תכין צדה, תכין צוואה, תכין... לא, יהיה בסדר, אומר לי. שנים, 10 שנים היה לו את
בערך. הלך וחזר. רק חיובי. מהדוד הקודם, ציון, אח של אבא, גם אותו דבר. היה נכה רוב חייו, 76 שנים מהפוליו, מגיל כמה חודשים נהיה נכה. תמיד טוב לי. הלכתי, טיילתי, באתי, שמח, מאושר, מעולם לא שמעתי אותו מתלונן. אני באו מבית של הסבתא, זכרונה לברכה, סבתא רחן, שרק טוב, הם כללים אותה, רבים איתה, והיא מחזירה טובות תחת רעות. צדקת. מעולם לא שמענו את הלשון הרע, מריבות. מה זה ריב בבית? מעולם לא שמעתי אותם רבים. היינו גרים ביחד. סבא וסבתא היו גרים בקומה ראשונה, וההורים בקומה שנייה. מעולם, רק כבוד לבעלה, רק כבוד לאשתו. משם באו, מבית היוצר הזה, יבדל לחיים טובים מורבי, משם ראו מה זה בני אדם, מידות. אין איי, ביי, מיי, רק אח טוב, וחסד. ודאי שאדם תר להגיד לרב, שיתפלל, ודאי. אבל לדעת להסתכל על החצי כוס המלואה, וזה מה שכתוב בפרשה. פרשת הכללות, והיה, עם שמחה. לכן הארי היה מקפיד דווקא לעלות בכללות. אומר, הכללות זה ברכות. עובדה, עם השפנינה, עם היונה, שהובא בזוהר חדש בפרשה, ששלחו אותה לרבי שמעון בר יוחאי, פתח רבי שמעון את המכתב, ומה יהיה את כללות כאלה נוראות? בא אליהו הנביא, אומר לו, מה אתה בוכה? זה הכל ברכות. אמר לו, תראה, כל חולי וכל מחלה, יעלם השם אלוהיך עליך, אל תקרא יעלה. כתוב יעלם, יעלים. כתוב בתורה יעלה, עם ה', כתוב עם מם סופית. זה הקדוש ברוך הוא מעלים את המחלות מעם ישראל. יעלם השם אלוהיך ממך. אז יעלים ולא יעלה. אז תגיד תודה. אומר לו, באוניות, עתיד בסוף הימים, כל העולם להילחם עם ישראל עם האוניות. ועתיד הקדוש ברוך הוא להטביע את כולם בים. וזה רשום בפרשה הזאת. זה בדיוק. מעשה מאוד יפה, כל אחד כדאי שיפתח את הגמרא במסכת מועד קטן דף ט עמוד ב. רבי שמעון בר יוחאי שולח את הבן שלו רבי אלעזר לקבל ברכה משתי תנאים או אמוראים, רבי יהודה בן גרים ורבי נחום נחמיה בן עמסאי. בן עמסאי, אם אני לא מטעה אתכם. והם מברכים אותו. מה הם מברכים אותו? תזרע ולא תקצור, תכניס ולא תוציא, תוציא ולא תכניס, יחרב ביתך, יתבלבל שולחנך, וכו' וכו' וכו'. בא לאבא, אמר לו, ברכו אותך? אבא, ציערו אותי. הוא לא אמר אפילו, קיללו אותי. אבא, ציערו אותי. אמר לו, בני, ברכות גדולות ברכו אותך. יחרב ביתך, זה הקבר. תאריך ימים, חינה. תכניס ולא תוציא, הבנים שלך. יתחתנו, יביאו קלות, ולא יסרחו לתת להם גט. תוציא ולא תכניס, יש כוח. תחתן בנות, ולא צריך להחזיר אותם לבית. יחיו עם בעליהם. כל דבר, תזרע ולא תקצור, יבלדו לך בנים, ולא ימותו בחייך. יתבלבל שולחנך, יהיה לך הרבה נכדים, בנים ובנות, ומרוב הרע שעשו לך, כן? נראה, מרוב הבלגן שעשו לך בבית, כל הנכדים, כל הזה, שיירות, שיירות, בעזרת השם לכולם, אז זה כל הזמן ייראה כאילו יש לך בלגן בבית. אמר לו, אתה רואה כללות, זה ברכות. זה בפרשה שלנו. אתה רואה את הכללות, תדע לך שברכות. אבל, חברים, בפועל מה כתוב? כללות או ברכות? כללות. אז איך זה ברכה? אלא, זה העומק. אם אדם שמח, גם הכללה נהפכת לו לברכה. רואי, זה יופי. כמו שאמר החכם, אם אדם יאכל את כל המאכלות הבריאות ויהיה עצוב, לא יעזור לו כלום. ואם אדם יאכל מאכלות לא בריאות, אבל יהיה שמח, יהיה בריא. השמחה היא הבריאות. השמחה זה אותיות משחה. משחה לכל הצרות. רק תגיד לו תודה. אמרנו השבוע, ביום הבחירות, בוחר בתורה משה עבדו, רצון שהכל יתהפך לטובה. אמרנו ביום הזה, היה יהודי אחד שחוץ ממכם, צעיר באמצע ימם, לא ראה בעין אחת. ומה שעשו, אמרו לו, יש מומחה אחד בבוסטון, בארצות הברית, הוא מספר אחד. אבל הרופאים בארץ ישראל אמרו לו, העין הלכה, צריך לעקור אותה, לשים עין מזכוכית. אין ברירה. האברך הזה, בן תורה, לא יודע מה, היה ירש המים, נסע לבוסטון.
רופא כמעט מספר אחד בעולם. בודק לו את העין, אומר לו הגרוע מכל, צריך לעקור את העין, העין לא רואה. אמר לו, יש לך 3 שעות. סיפור אמיתי. יש לך 3 שעות. ב3 שעות האלה, תלך, תחשוב עם עצמך, תחזור. אם תרצה, כבר נעשה את הניתוח היום, ולא תצטרך עוד פעם לבוא עוד פעם לכאן לבוסטון. מה עשה אברך הזה, הבן תורה? הלך לבית הכנסת. 3 שעות, חברים, אמר תודה לקדוש ברוך הוא, שעד עכשיו הוא ראה בעיניים. אמר תודה, לא בכה. אבא, תודה על 50 שנה, 40 שנה שראיתי בעיניים. עכשיו, אמר לו, בוא עולם, אני רוצה להמשיך להגיד לך תודה. על האישה, על הבעל, על הילדים, אני רוצה להגיד לך תודה. אבא, תרפא לי את העין שאני אוכל להמשיך לך להגיד תודה. ואז הוא הלך לרופא. אמר לו בביטחון, תבדוק לי עוד פעם את העין. בדק לו את העין, הוא רואה בעין. למה? אמר תודה. תגיד לו תודה. מי שאומר תודה, הקדוש ברוך הוא מושיעו. כך כתוב. מי שנעשה לו נס ואומר שירה, הקדוש ברוך הוא עושה לו עוד פעם נס. זה שאתה רואה בעין זה נס. הלך הראייה, חוץ מכם, תגיד תודה, אז תמשיך. להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. זה אחד מהדברים שאדם יעבור את יום הדין. יבוא ביום הדין, קודם כל חברים, אדם בא לראש השנה, לפני זה חברים, אני אמרתי, יש תיקון הכללי העולמי. עושים, ברסלב, עושים תיקון הכללי העולמי. אנחנו צריכים לעשות נשמת כל חי העולמי. הם שיהיו בריאים יעשו תיקון הכללי. אנחנו צריכים לעשות נשמת כל חי. למה נשמת כל חי? קיבלת שנה שלמה, אמרת תודה לקדוש ברוך הוא. אני כל ערב ראש השנה אני אומר את הדברים האלה. ואני אומר גם שכל אחד צריך לעשות נשמת כל חי. להגיד תודה רבה, מי אמר שאדם מגיע לו בהחלט לחיות? לא הייתה אותה אישה באה לרב אוירבך עם תיקים עבי קרס, שהרופאים אומרים אין לה ילדים 10 שנים. אמר לה הקדוש ברוך, אמר לה הרב אוירבך, תגידי, השם חייב לך משהו? מה את באה עם התיקים האלה? כאילו את רוצה ילדים. מי אמר שמגיע לך? אמרה לו הרב, אני יודעת שלא מגיע לי, אבל מה נעשה? אומר לה הרב, תגידי תודה בהחלט, ותכירי תודה שהקדוש ברוך הוא לא חייב לך כלום. זה דבר ראשון. עכשיו את חייבת לעשות משהו לקבל, אין בחינם. מי היום? תעזרי לאנשים מסכנים. קיבלה עליה ללכת לבית חולים כל שבוע, לעודד אנשים חולים שלא תדעו מצרות. ונולדו לה כמה ילדים. יישר כוח. חיים טובים. חיים טובים. ואז, אחד הזמנים, רואים אישה אחת באה עם עגלה וכל טוב מצרים. ובאה עם בחורה מלובשת יפה. אמרו לה, מה קרה? אומרת, זאת היום קלה. לפני 20 שנה התחלתי את הפרויקט, לפני 20-30 שנה התחלתי לחלק, ונולדו לי הבנות הראשונות, וזו הבת האחרונה, היום היא מתחתנת. ביום החתונה, אמא שלה הביאה אותה, שתחלק מצרכים לאנשים. ותדעו לכם, אם יש לי ילדים, זה בזכות זה שאני יודעת שהשם לא חייב לי כלום. אז אנחנו באים, בוכים. אבא, רוצים מפלגות כאלה, אבא, רוצים תורה, אבא. עד עכשיו מה שקיבלנו, אמרנו תודה. ברוך השם, כמה תורה יש בעולם, כמה תורה, כמה מוסדות של תורה, כמה עולם התורה מתפתח, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. אמרנו תודה לקדוש ברוך הוא, איך הכל מתפתח יפה. הם יכולים לעשות משהו נגד התורה? לא יעזור להם כלום. השם יחזיר אותם בתשובה, הלוואי. מה יש להם? כלב וכלב? חצי ילד וכלב? מה יש להם? אין להם, יש להם המשך? אין להם כלום. יש להם בבית? משפחת כלבים, כלבים, מה הם מגדלים? כלבים, כלב גדול, קטן, ואיך אמר, על יד הישיבה, הם אומרים, כן, מה, יש להם כבוד כמו בני אדם, הם שחררו את הכלבים שם. אז מישהו אמר לה, סופר מצווה לכלב. ישר כוח. אז מישהו אמר לה, גברת, הילדים מפחדים. אמרה לו, מה, הוא לא בן אדם? הוא לא בן אדם? כבר
הם יותר בני אדם מהדתיים. הם את הכלב שלהם. חבל שתכף יהיה חוק שהכלב יכול לבחור. הכלב, כבר רואים את זה, כבר לא צריך, בוחרים בכלבים. אז כבר שכלב יכול לבחור זה כבר כלום. אבל בכל אופן, חברים, השם יעזור לנו, נגיד תודה על מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. זה א' ב', באים ביום הדין, אדם הגיע ליום הדין. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא על מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. אחר כך תבואי תבקשי, פללי, ואז הקדוש ברוך הוא יעזור. והיה, אין והיה, אין הלשון שמחה. זה גם כל ימי הדין האלה, כל ימי הרחמים שקיבלנו עכשיו. זה צריך להגיד תודה. איפה ראית אדם תובעים אותו לבית משפט, באה הפרקליטות אומרת לו בדיוק מה עתיק. והפרקליטות מלמדת אותו איך לצאת מהבעיה. אין דבר כזה מהעולם, הם רוצים להפיל אותו. פה זה דיון משפט שהקדוש ברוך הוא רוצה שתצא זכאי. הוא לא רוצה שתהיה חייב, והפוך, הוא גם מנקה אותך. בסוף שהוא רואה שאתה זה, לא עושה איחוד תיקים, יש איחוד תיקים ואדם מסתדר, אלא הקדוש ברוך הוא לוקח את הבן אדם, גם מנקה לו את הכל. איפה יש דבר כזה? אמרנו לו תודה. אומרים העולם, בסיום יום הכיפורים, בישיבת פונוביץ', נעלם אותו ענק, המשגיח הענק, הרב יחזקאל לוינשטיין. חיפשו, לא מצאו. אחד הבחורים מצא אותו נעול בחדר. הציץ מהחדר, רואה בסוף יום כיפור את הרב לוינשטיין, בתוך חדר עושה ריקודים. עושה ריקודים. טוב, הרב יצא, המשיך את התפילה. אחר כך שאל אותו התלמיד, אמר לו, רבי, תסביר לי, מה זה הריקודים? אמר לו, קטן בעיניך לקבל 40 יום של תשובה, לעבור אותם, חברים, קטן בעיניכם חודש אלול, 3 שבועות עברו מחודש אלול. כמה צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. עוד שבוע, אנחנו כבר שבוע וכמה ימים ראש השנה, כמה צריך לנצל את הימים. איך אמרנו שבוע שעבר? אנשים מדברים על הבן איש חי. הבן איש חי ניצל את אלול. הבן איש חי אמר, כל דקה באלול שווה בעיניי כחודש ימים. הוא עצמו היה מתבודד כל חודש אלול. סתם זכה להיות הבן איש חי. האלול עשה את הבן איש חי. אמרנו גם תורה לשמה, ואמרנו גם עניין של יראת שמיים, ואמרנו גם את העניין של המסירות נפש. כל אלה הדברים שעשו את הבן איש חי, שזכה להיות אותו אדם ענק, שעד היום אנחנו לא שוכחים את תורתו. יום שני הבא, אם אני לא טועה, זה כף דלת באלול. ויום, ליל כף דלת באלול. והיום הזה זה אילולה של אותו ענק שבענקים החפץ חיים. חפץ חיים הביא תורה לעולם שלא הייתה קרוב ל-6,000 שנה. הביא תורה לעולם, שזה שמירת הלשון. אמר הרב ממנצ'סטר, רב יהודה לוי ממנצ'סטר, הוא אמר סגל, יישר כוח. אמר הרב סגל מבריטניה, כל אחד שם זכה אותנו, שילמד כל יום 2 הלכות שמירת הלשון, יראה נס. מה תבקש, קבל? קח ספר, תתחיל. אני לומד 2 הלכות. למה? מטרה פלונית. האדם יגמור את הספר, יראה נס. אצלי היה מקרה בישיבה, הגיע יהודי למשרד וקושי מגיע. אומר לי, יש לו בן, גיל 4, 5, 6, לא זוכר. לא מדבר. אמרתי לו, בוא תעשה את הסגולה הזו. תלמדו בבית שמירת הלשון. 2 הלכות. עבר שנה, 2, בן אדם נעלם. אחרי תקופה אני רואה אותו. הרב, אני צריך להגיד לך תודה. התחלנו לקרוא 2 הלכות, בהמשך הדרך הילד התחיל לדבר. תראו, מה זה? שמירת הלשון. אדם מקבל עליו שמירת הלשון, ניסים. רבבות שניסים קראו לאנשים שקיבלו עליהם שמירת הלשון. וזה אחד מהדברים, איך רבותינו אומרים, ומשעות לשון תכבה. אדם רואה אסונות בעולם, לא רוצה ליפול בהם. משעות לשון תכבה. אל תיתן ללשון שלך לשוט. שמור על הפה שלך. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. רבותינו אומרים, מוות וחיים ביד הלשון. קבל עליך שתיקה. אין גדול מהשתיקה.
אין גדול משמירת הלשון. היה יהודי אחד שסיפר לאחד מהגדולים, אמר לו שאמא שלו 7 שנים לגויים הייתה צמח. בפלא פלאים, אף פצע לחץ לא היה לה. 7 שנים צמח. היום יש את המזרון הזה, מזרון שעושה משס. אז גם לא היה את זה. היום גם עם המזרון הזה, שלא תדעו מצרות, יש את הפצעי לחץ. שאף יהודי לא ידע מצרות, אף אחד. אמר לה, הרב, תדע לך, שאתה סיפרת לי שאמא שלך לא מדברת לשון הרע. וזה מה שגרם לה, שהיא היה לה תיקון 7 שנים להיות צמח. אבל זה גרם לה שפצעים לא היה לה. שמירת הלשון שהיה לאמא הזאת. חברים, תראו מה זה שמירת הלשון. מה זה שמירת הלשון? איך אומר הגאון? והכל על הלשון. הכל זה הלשון. כל רגע שאדם חוסם, מי לא בא לו לדבר? את פיו זוכה לאור הגנוז, שאין כל מלאך ובריאה יכולים לשער. ועל כל דיבור ודיבור לגויים, אי אפשר לשער, אומר הגאון, גודל הצרות והאיסורים שאדם עובר בשביל דיבור אחד. אמא, זה ידבו כל הדובים. אדם בא לראש השנה, אני מלאך. השאלה איך אומר רב סופר, השאלה איזה מלאך? בטח מלאך. איזה מלאך? שם יעזור לנו, שנדבר רק טוב. אבל אתם יודעים, אנחנו עוברים, כולנו, בתוך עמי אנוכי יושבת, וכל אחד יודע שעברנו שנה לא פשוטה. יש כוח. וכמה גדולים. שבוע הלך הרב דוב לוין, אחד אב בדין, מתחכם עצום, הלך לבית עולמו. היום הלך עוד אחד מרחוב הטורים, הרב שפירה, גם ממחלה. היה רב בביאן בקריית גת, שכן. מה נעים הליכות, מתוק, אוהב אשכנזי, ספרדי, מכבד את כולם. היה לו ממש מידות, מאיר פנים לכולם. היום היה זה שלו. אתה רואה, אתה עובר ברחובה של עיר. היום ראיתי דף מיד עזרא ושולמית, אחד, אברהם חסיד נפטר לאחר יסורים בדמי ימיו, לאחר הומיון. לאחר איסורים קשים בדמי ימיו. לא מכיר. ותראו מה זה. אתם יודעים מה עומד מאחורי המילים האלה? כמה כאלה, רבותיי, כמה? כמה צער. הנה, אמרתי לכם, היום עברתי לבקר מישהו בהדסה. הוא אמר לי, הורידו לבן שלו חלק מעצמות הגולגולת. מדריסה שנדרס בראש. הוא ככה, מורדם במונשם. מה, אנשים עוברים, אין להם צבע בפנים. אבא ואמא יושבים מול הילד שלהם, על יד הילד שלהם, ובוכים. מה הם לא עושים שהקדוש ברוך הוא? אבל, נגיד לכם, הם סיפרו לי, במשפחה שמה, שהילד שלהם שנדרס, לפני 12 שנים, עוד פעם נדע, היה לו אותו דבר. היה לו. הוא אומר שהוא היה שוכב בבית החולים על יד חכם עובדיה. והיה שמה שאינו בן ברית, ראה את ההורים בוכים, אמר, רגע, אני לא מבין, אני אומר, הוא גוי, אומר, ואף אחד אסור לכנס, לא נותנים לאף אחד לכנס, אומר, אבל הוא אח, נותנים לו לכנס. אומר, ואנשים באים אליי, זורקים לו כנראה לערבי הזה כמה שקלים, תעביר פתקים לרב לברכה. אז הערבי הזה אומר להורים האלה, רגע, הבן שלכם שוכב על יד הרב, למה שהרב לא יברך אותו? הרב על ידכם. אמר, אני מסדר לכם. ואז הוציאו את הרב עם כיסא גלגלים מהמחלקה, אז הערבי עצר את הרב משה יוסף. אמר לו, הרב משה, מכילה, יש פה מישהו שוכב בחור, הוא בלי הכרה, ההורים רוצים לדבר איתכם. ואז האמא בכתה לרב, הוא אומר, שמעתי את זה עם המשפחה שלהם, שהרב עובדיה דפק 3-4 פעמים על הכיסא. התעורר! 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 תוך שעתיים הבן אדם קם לתחייה. היום שמעתי את זה על הבן אדם ששוכב שם בהדס. לפני 12 שנים. קרה לו אותו דבר. תאונה. תאונה והתרסק, הרופאים אמרו לא יקום. ימות. הרופאים אמרו ימות. אנשים דיברו על הרב עובדיה, חושבים אותו
גם אני רציתי גם להעיר איזה משהו. אני שבוע שעבר דיברתי פה שזה מי להשם אליי, זה סכנה וצריך לבחור. אך אני אמרתי. כמובן, יש דעות אחרות, ותבוא עליהם ברכה כל אחד בדעותם. אמר, יש אנשים אחר כך התקשרו ודיברו לא יפה. אנשים ששומעים, תני מערות, תני ביקורת, היה אחד שצעק בטלפון, דברים לא יפים. אני לא מבין. פתאום כל האנשים האלה, כל מיני בעלי בתים, כל מיני אנשים ששומעים נהיו רבנים, צועקים על רב שמדבר, איפה דרך ארץ? איפה דרך ארץ? מה זה? זה אין לו תרופה למכתו, חס וחלילה, אני מוכן למחילה גמורה. מה זה? זה אין תרופה למכתו? מה זה? מה, יבואו יגידו לרבנים מה לדבר? אוי ואבוי, זה ואי בימי שפוט השופטים, דור ששופט את שופטיו. השם מרחם עלינו, אמנם אין בי כלום, אבל בכל אופן, מה כוונתנו? אנחנו בעד בחירות, מה אנחנו בעד הידרדרות, בעד הדברים, ודאי שלא באדם, אבל זה עת לעשות להשם. כי הנה אויביך יהמיון, שנאיך נשאו ראש. אני נמצא במקום ש98% אלה לפיד. שנים, עלילות ברשע הם מעלילים עלינו, שקרים, עלילות ברשע. אף אחד לא ייפול בידיים שם, שאף אחד לא יסבול. אנשים יודעים מי הם האנשים האלה, איזה שונאה, שנאה עצמית יש להם, שנאה לכל דבר שזז יש להם, לדומם ולחי, לא סובלים כלום אלה. ושזה אנחנו אמרנו שמצווה, כמובן יש אחד שפוסק כמו אחרים, תבוא לברכה. אבל אנשים יבינו, זה סכנה. תגיד, אתה לא בוחר. מישהו קרא ספר תהילים? מישהו עשה תפילה? תענית? זה העיקר, לא העיקר להגיד לבחור, לא לבחור. מה זה יעזור הדיבורים האלה? צריך לבכות להשם. מנחות הרשעה, אמירה תעקר ותשבר ותחלם תכניעים עם רב ימינו. אז זה הכיף שלנו. וזה גם, אדם צריך לדעת. אתה שומע, אתה טוב לך, תשמע, לא טוב לך, תשמע. אבל לא להעיר הערות. זה מה שאני אומר, העין. איך אתה מסתכל, איך את מסתכלת על השני, איך אדם מסתכל. אנחנו רואים השנה הזאת כמה דברים לא נעימים עברנו. צרות צרורות, שם מרחם, שאף בית לא ידעו אנשים, אף בית, אף אדם לא ידע. בפרט עם המכשירים האלה, בפרט עם המכשירים הארורים האלה, האינטרנט, שהרס כל חלקה טובה. יש, היש מגבית. שעושים בבתי כנסיות עבור יתומים. ילדים יתומים, אלמנה, אלמן, כך וכך ילדים. היום יש אלמנות חיות. יש אלמנים חיים. יש להם אבא, ובגלל האייפון עזב את הבית, נעלם, חיים שקצה בחוץ לארץ. ויש אמאות כאלה. אמר לי רב גדול בצפון, אצלו בשכונה, באזור, אישה, יש שם כפרים של ערבים, אימא ל-15 ילדים. אישה חרדית עזבה את הבית בגלל אייפון והלכה עם ערבי. כאלה? טונו של דברים כאלה. בר מינן, ואנשים לא מבינים מה הרבנים רוצים. מה אמר הרב רבי לעזר אבו חציר על הגויים? אמר לגויים, תדעו, 85% מהמחלה לגויים. בא, מגיע, ממה מגיע? מגיע מגיע לא עלינו מהמכשירים האסורים. מזה זה מגיע. השם מרחם עלינו מהמכשירים האסורים. מזה מגיע השם מרחם עלינו. 85% מהאינטרנט, 85% מגיע לא עליכם מהאינטרנט. השם מרחם עלינו. כמה צריך להיזהר מהמכשיר הזה, שזה סכנת נפשות, סכנת נפשות. הדבר הזה היום ונורא, היום ונורא. היום, מה אמר רבי דוד אבו חצירה? רבי דוד אמר, טומאת האייפונים לא נותנת למלך המשיח לרדת לגאול את ישראל. זה רבי דוד אמר. רבי דוד היה בזמנו בחור ישיבה, הגיע לרבי אלעזר. צעק עליו, צא מפה, תמה! הוא אמר לכו, היית? רב ביזה אותי. אמרו לו, הרב לא מבזה, כנראה שיש לך את המכשיר. תודה, בסוף הודה. אמרו לו, בוא נעשה עסקה. זרוק את זה, בוא מחר נכנס לרב. וככה היה. זרק את המכשיר, ונכנס למחורת לרב. אמר לו, ברוך הבא, ברוך הבא, בירך אותו הכל.
אמר לה, תחשב, הרב לא רואה. הרב יודע 100%. ראית את זה, כמה סטרה אחרי נכנסה איתו. אומר הרב אוזנר, לגויים, שונאי ישראל, הם לא יכולים לעבור את יום הדין, אותו גוי, לא יהודי, גוי, מי שיש לו מכשיר אסור בכיס. כמה צריך להיזהר? לזרוק, לזרוק את הדברים האלה. יש עובדי עירייה, עובדי ממשלה, עובדי ביטחון, נשאל רב, שאל רב. אבל להשאיר את המכשיר, בלי לשאול רב, מי יתיר לך, מי יתיר לך? זרוק, זרוק, שמוע לגדולי ישראל. זה מביא השם הרחם לגויים, שונאי ישראל צרות, זה מביא. ומה נעשה? מה נעשה? עוד פחות משבוע ושבוע וחצי, פחות משבועיים, יום הדין הגדול והנורא, וכל הקהל, כל עם ישראל, כל מי ששומע אותנו, כולם רוצים להיגאל, רוצים ישועות. אנשים רוצים ישועה, תרדוף ישועה. מה נעשה? רוצים ישועות? יש, האם יש איזה משהו שיכול לעזור לבן אדם, שיכול לעזור לבן אדם, להחיות אותו, לתת לו תקווה טובה, לתת לו תקווה טובה, שהוא, הבן אדם הזה, יעבור את יום הדין, יעבור את יום הדין, ויצליח. יש דרך, רואים כל כך הרבה מחלות, כל כך הרבה צרות, בכל הכיוונים, בכל הכיוונים, בכל הכיוונים, אז מה עושים? בזמנו דיברתי שיש דבר אחד שהוא פצצה מתקתקת. פצצה מתקתקת. קוראים לזה חברים ויתור. אין דבר אחר. ויתור. כמה שאדם יותר יוותר. מי שמוותר, הקדוש ברוך הוא מוותר לו על כל האסונות שיכולות להיות בעולם. אמרנו משל למה הדבר דומה, הביאו את זה הספרים. אומר אדם אחד, היה עשיר, והיה בא לבית, היה לו בן פורת יוסף, כל מיני מכוניות, כל מיני דברים. יום אחד הוא בא לבית, כל הבית מקושט. שואלת אשתו, מה קרה? אומרת לו, שכחת? היום יש לך יום הולדת? הכנו לך הבית, קישטנו בבלונים, יום הולדת שמח ועוד, לסבא היקר, לסבא הקר, לסבא החם, הכנו לך כל מיני דברים. בסוף הערב הביאו לו מפתחות. אמרו לו, הנה מפתחות. אמר, מה המפתחות? אמרו, יש לך רכב בחוץ, מתנה. התחיל לבכות, התחיל לבכות. למה אתה בוכה? הוא אומר, אני באתי לחנייה שלי, היה לו מסעית ביטון. נשאר לו עוד קצת ביטון בפנים. ראה איזה מכונית יפה, נקייה, חונה לו בחנייה. לקח, אמר, אני אחנך אותו, שפח הזה ביטון. הוא לא ידע שהוא שפח ביטון על הרכב שקנו לו מתנה. אדם, הרבה פעמים, השם יחזיר אותנו בתשובה, עונה לשני, אומר, הנה, אני עכשיו שפחתי עליו ביטון. אתה לא שפחת עליו, אתה שפחת על עצמך. לכן, אדם, ייזהר, ייזהר. אני אומר, אני מספר, מדבר, אבל תדעו שזה דבר קשה מאוד. קשה מאוד. קל לדבר על זה. אבל לעמוד בזה, זה קשה. אני רק אגיד שמה שהיה אומר רב פרימיש, מפרימישטן, רבי מאיר מפרימישטן, אמר, הרבה פעמים יש לבן אדם, מגיע לו מוות, חס וחלילה. נגזר עליו קיצור ימים ושנים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא לא רוצה לקחת אותו. מביא לו איזה מישהו שצועק עליו ברחוב. מישהו בתוך הבית הכנסת. אדם מקלל אותו, רב איתו, אומר, אני הבאתי לך מתנה. היית מקבל את זה, היית חי. השבוע היה איזה יהודי אחד, אומרים שהוא אדם גדול, ענק, בעל רוח הקודש, לא יודע מי זה. לא יודע אם ראיתי אותו, אבל ככה מספרים עליו, שהעלילו עליו איזה עלילה ורוצים לשים אותו בבית סוהר. שאלתי אדם גדול, כבוד הרב, למה הצדיק הזה סובל ככה? הרי הוא צדיק, כולם יודעים. אז הוא אמר לי דבר יפה. אומר, הרב הזה נגמר הזמן של החיים שלו. כדי להחיות אותו, הביאו לו את הביזיון האדיר הזה, כדי שיחיה עוד חיים ארוכים. יעבור את הביזיון, אבל רוצים להחיות אותו. אמר, הקדוש ברוך הוא לא מביא לך עלילות כאלה, מה שרבנים עוברים. אבל מה תדע לך אם תקבל את הביזיונות, אתה לא מבין, אתה לא מבין איזה ישועות
ידוע, הרב קניבסקי, כמה פעמים אנשים באו אליו, רבי, הכל סגור. אמר לו, תחכה, תחכה. אמר לו, מתי? אמר לו, אם ראית מישהו שביזו אותו, והוא שתק, תרוץ אליו, תקבל ברכה, יקבל הברכה שלו. הוא אומר, זה היה אחד שהבן או הבת שלוש שנים לא היה לו ילדים. וישב בחתונה, וראה שניים רבים ואחד שותק. רץ אליו, רבי ברכני. אמר לו, אני לא הרב קניבסקי, לך לרב קניבסקי. אומר לו, הרב שלח אליך. אליי? אמר לו, כן. אם תראה מישהו ששותק, מה שמברך מתקיים. אני אישית. היה לי לפני שנה סיפור כזה, פחות. השנה. כן, פחות מישהו, שנה. עברתי ברחוב, יש איזה מקום אחד, מי שעובר שם, כל מי שעובר מקבל כללות. זה רחוב הכללות, ככה זה נקרא. יושב שם אדם, לא נורמלי. כל מי שעובר מקבל מתת ידו. מתן בסתר, חפף. יום אחד לא שמתי להם, ועברתי. אה? כן, חשו. אחרי שוטה וקטן, לובש לבן. כל השבת לובש לבן, יש לו ביד גם סידור של... וכו', גם זקן לבן, יש לו הכל, לובש לבן. נראה לי גם נעליים לבנות. נראה לי גם מלבין לו המוח בפנים. בקיצור, כל מי שעובר מקבל ברכות. ביום אחד עברנו, וואי, כל הרחוב ברכות. היה יהודי אחד, בדיוק אותו זמן סיפר לי, שאשתו הפילה שלוש פעמים. אחד אחרי השני. והיה בצער גדול, אמרתי, אין דבר. שיקח הבן אדם הזה את כל הביזיון בשבילו שיפקד בילד. תוך חודש, חודשיים, הבן אדם, ברוך השם, נפקד בבן זכר. לפני חודש וחצי, נולד לו בן, עשו ברית, ברוך השם, הכל טוב ויפה. אני אומר, תראו מה זה ביזיון. אדם מקבל ביזיון, צריך להגיד תודה, תודה. הייתי פעם, ליוויתי את אחד המקובלים, נכנסנו לאיזה אירוע, עמד שם אחד, נראה, תלמיד, אומרים שהוא תלמיד חכם גדול בערי, אבל זז לו משהו בקופסה, ושהוא נכנס, מה זה כללות, הוא קילל אותו וביזה אותו. ואני עמדתי שם. אחרי זה הרב הזה, עמד, קיבל את הכל, עזב אותו באמצע שהוא קילל והלך. אמרת לו, רבי, תסביר לי, מעיקר המי סבר, אחר כך מה סבר. אומר לו, בוא תשמע, האמת, מאיר, הייתי מאופס הכי חזק בעולם. ברגע שהוא התנפל עליי, זכרתי שאני עכשיו העשיר הכי גדול בעולם. ביזיונות? זה המתנה של החיים. תדע לך שיכלתי להחזיר לו באבי אביו. ושתקתי לו וחייכתי לו. אבל, תראו איזה צדיק. אני יושב וחושב, הוא מבזה אותי, הוא יקבל עונש? ואני אקבל שכר? אני על חשבון, על חשבון הביזיון שלו, אני אקבל ישועה, אבל הוא גם מקבל אסון? ברחתי מהמקום. שלא יענש אדם. אני גם כמה פעם חשבתי דברים כאן. אתה עובר ממקום, הוא מסכן, מלכלך. אתה גורם לו גיהינם. של מה? אז צריך להיזהר. כמובן צריך לברך אותם. מי שמקבל ביזיונות, קרתי אנשים, שתפתחו, תשמעו טוב, רכבת הישועות, תשמעו מה אני אומר לכם, רכבות של סיעת, רכבות, ועקבתי אחריהם, ושאלתי עליהם, למה פלוני מצליח? ודבר אחד, התשובה ברורה, זה בן אדם שקיבל אלפי ביזיונות ושתק. אדם יכול להתפלל על זה? מצווה. אבל מה שלא יענש השני, לקבל ביזיונות, זה הדבר הכי גדול בעולם. אם אדם היה לו כוח, היה צריך לעמוד, לא היה... מי זה היה, נודע ביהודה, או הבן של הנודע ביהודה, שהתחתן עם אישה בתנאי שתבזה אותו כל החיים. אומר, אם אדם היה מבין מה זה לקבל ביזיונות, אבל אנחנו לא ברמה הזאת, אבל לכל הפחות, שאם כבר הגיע לך, תגיד תודה רבה. לכל הפחות. היה עכשיו סיפור, לא מזמן, מר ברכפלד, ראש ישיבת אור ישראל בפתח תקווה, דיבר שם איזה שיחה. יש שם כמו מסנגדים כאלה, לדרך שלו, ועמדו וביזו אותו ברבים. ראש שיבה גדול, ראש שיבה תור ישראל בפתח תקווה. אחרי, בתוך בית מדרש. אז הם נכנסו מסנגדים כאלה, אנשים מתנגדים לדרך שלו, ביזו אותו ביזיון גדול. אחרי שביזו אותו, הרב המשיך את השיעור לא התייחס אליהם. שלא תדעו מצורת. ואז הרב יצא, ניגש אליו תלמיד, אומר לו שהוא התלמיד שלו מאור ישראל, והוא שנים אין לו ילדים. אמר לרב, הרב יברך אותי אחרי ביזיון כזה בילדים. זה פלא פלאים, חברים.
כמעט 9 חודשים, נולד לו בן. ברכה במקום, רואים את זה, במקום. ביזיון, אתה רואה מישהו שמבזים אותו ברבים, צועקים עליו, והוא שותק, שותק למי שמבזה אותו, ולא מקלל אותו, אלא אומר עליו, אני לא מקפיד עליו, אני שותק, מה שאדם מבקש אותו רגע, אותו רגע מקבל. לא היה אחד בדואר, אדם דתילוני, שנכנס אחד משוגע, נראה חרדים, אבל לא נורמלי, ביזה אותו ביזיון הכי חמור בעולם, כללות נוראות, צעקות, לפני כל האנשים בדואר. הוא לא ידעתי כל כך, אבל היה לו מידות. שתק. יצא, העובדות רצו למנהל. העובדות, חרדיות, רצו למנהל. מה קרה? יש פה אחד העובדות, 12 שנים אל הילדים. ברך. הוא, המנהל לא דתי כל כך. לא תגיד, אתם מבולבלים. מה עשיתם אותי? רב עכשיו מרבי מרדכי אליהו, ממרדכי שרעבי, מה עשיתם אותי? אמר, קבלה בעדינו, ככה אמרו לו, שמי שמבזים אותו ושותק, מה שמברך מתקיים. אמר, ככה, מברך אותה. מברך אותך, תוך שנה, הקדוש ברוך הוא יפקוד אותך בילד. חברים יקרים, אתם לא תאמינו, 9.5 חודשים נולד לבן. 9, המנהל חזר בתשובה, בטח שחזר בתשובה. ראה, מה זה שתיקה? אדם שותק. כמה אנשים בבניין, מישהי צועקת עליהם, וזה אותם, שכנות, והיא שותקת. היא, לא הייתה אחת שבתמחסה חתכו לה את, את החבל, והיא שתקה? אומרים העולם, אני לא יודע מה, אבל העולם מספר, לא משנה. העולם מספר, שזה ככה נולד משם הרב אלישיב, ככה העולם מספר. אומר, תראה מה זה ביזיון. אומר שהרב שלמה מזוויל היה במקלט, בהפצצות, מלחמת העולם השנייה, בסוף, היה שם מישהו שביזו את הרב, לא יודע מי זה, היה ביזיון נורא. אמרו לרב, בוא נברח מהמקלט. אמר לא, פה. אמר, מי שמבזה אותך, זה סימן שלא יקרה לך כלום. עכשיו אנחנו מוגנים. אחרי שמבזים, זה סימן. אני רוצה רק להגיד לכם מתנה. תדעו דבר אחד. הרבה פעמים, אחרי שבן אדם עושה מצווה גדולה, מקבל ביזיון. זה סימן שהמצווה הזו זיזעה את כל העולמות. והיצרה לא יכול לסבול את זה, מביא לו ביזיון. מביא לו. אומרים שהרבי מזווין, רבי שלומלה, זכותו יגן על כולנו, בעזרת השם. אז הוא עצמו, פעם הלך עם רב יוסף חיים זוננפלד, לא יודע מי, או עם רב אחר, הלך לכותל, ועשה בחיות ותפילות, בחזור הוא עבר, ערבי אחד נתן לו סתירה. אמר לו, הרב וולטוך כמדומני, אמר לו הרב וולטוך לרב מזוויל, הרבה, מה זה? נותנים לך סתירה? אומר, קבלה בידי. אם אדם התפלל, זעק וקיבל סתירה, או מישהו ביזה אותו, בסוף התפילה, סימן שהתפילה התקבלה. אומר, זה מתנה מהשם. זה מתנה מהשם. הרב מזוויל הייתה לו בת חולה. היה עובר ברחוב רק שמישהו יבזה אותו. אם ראה מישהו שביזה אותו, היה חוזר לבית, צריך תרופה. היא תברי. הביזיון זה התרופה. אומר היה שהרב קניבסקי, בדל חיים טובים, סיפר, אמר את הסגולה הזאת, שמי שבזים אותו ייפקד בילדים. ייפקד בילדים, זה אנשים שבאו לרב. יצא ספר, טובך יביאו. בטובך יביאו, הוא כתב את הסיפור הזה. אנשים כבר לא באו לרב קניבסקי. כבר בלי זה, רוצים משועה, חיכו שמישהו יבזה אותם. ובספר עלינו שבח חובה, שכבר קראו בטובך יביאו את הסגולה, והיה אישה אחת או איש, לא יודע מה, נסעו למירון, ומישהי או מישהו, לא יודע, עלה לאוטובוס, וזקן אחד צרח עליו צרחות נוראיות. ואחד ההורים שהיה שם רץ לנפגע, או הנפגע, אמר לו, תברך את הילד שלי בילדים. לפלא פלאים, כתוב בספר, נפקדה בילדים. הוא אומר, תראה מה זה. זה סגולה שלא צריך אפילו אדם לקבל אותה. עצם זה שאדם מבזים אותו, ואדם שותק, זה המתנה של החיים. הוויתור. הוויתור
זה המתנה, אנחנו יוצאים ברחובה של עיר, רואים כל כך מודעות, שומעים כל כך דברים קשים, איזה שנה, איזה שנה חברים, איזה שנה, ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו, ברוך אלוקנו. אבל זה לא דבר פשוט. הרב ולדר מביא בספר סיפורים שלו, אומר, היה איזה רב אחד שהיה גר בבניין שהיו שמה לפיד, ליברמן וחברה וגנץ, שם היו גרים כל המרעין בישין האלה, ואחת מהם, מהשכנות, היא הייתה תומכת של השם רחם האלה, הלפיד שקבע וכל אלה, הייתה תומכת בהם, והיא ראתה רב השם רחם, איך היה אומר רב שבדרון, חילונים שהם שונאי תורה, גויים, רואים רב נובחים. למה? יש כלבים שנובחים לבעלי זקנים, כלבים, ככה הוא קורא להם. אז היא ראתה את הרב, התחילה לנבוח, והרב שתק. ביזיון גדול. אחר כך הוא מספר אותו רב, הגיע לבית חולים, בדיוק הוא קיבל את המחלה, הגיע לבית חולים, אחרי הביזיון נעלם לו כל המחלה. אומר, תראה מה זה שאדם מקבל ביזיון. כתוב ככה, חופף עליו כל היום. כתוב שבנימין הצדיק, בנימין הצדיק היה רצועה נכנסת מבנימין לשטחו של יהודה, ועליה מזבח בנוי, והיה יהודה מצטער שהמזבח בנוי על חלקו. מחילה, מחילה, הפוך, היה רצועה יוצאת מיהודה, כן, וכן, ונכנסת, נכנסת בחלקו של בנימין, והיה בנימין הצדיק מצטער עליה בכל יום. היה מצטער הזה. אומר, מה זה מצטער? על מה מצטער? אומר שבנימין נלקח הגביע, כל האחים נתנו לו מכות. נתנו לו מכה בגב. אתה לא מתבייש? גנב! בום! גנב! בום! חוץ מאחד. חוץ מאחד שלא נתן לו מכה. כמדומני זה היה יהודה. לכן יהודה זכה שהחלק הזה היה דווקא בחלקו. והיה בנימין מצטער. על מה מצטער? למה לא קיבלתי עוד מכה ממנו? שאם הייתי מקבל ממנו עוד מכה, גם זה היה בא אליי. ותראה מה זה, שאדם מבזים אותו. אדם מקבל, אדם לא יודע כמה הוא מקבל. לפעמים אדם קורא לו דברים, קורא לו דברים. אומר אחד, אמא שלו לימדה אותו, תמיד תוותר. בנה סוכה למטה, בא שכן, אומר לו, רגע, זה השטח שלי, אני חונה פה את המכונית, מה אתה בונה פה סוכה? אמר לו, רגע, אז קנית את זה מהעירייה? מה, העירייה סימנה לך, שמה שלט, שמה עמוד? איך קנית את זה? אומר לו, תשמע, זה מול החלון שלי, מול הדלת שלי, אני מעביר חוט צ'יק צ'אק, ומהבית אני נכנס. אומר לו, לא מעניין אותי, תזוז מפה. הוא היה חכם ולא צודק. הזיז את הסוכה. אותו ליל פסח, ליל סוכות מכינה, הם יושבים, שרים, סוכה ולולב לעם סגולה, מה שומעים? פיצוצים, בר מינן רעשים נוראים. יוצאים לבחוץ, מעליהם בנו עוד קומה. מה קרה? התמוטט חלק מהבניין. אבנים, הכל, על מה נפל? איפה שהיה אמור להיות הסוכה שלו. מי היה שם? המכונית. המכונית של השכן שלו ויתר היה שם, המכונית התרסקה. והוא וכל משפחתו ניצלו. אומר, תראה מה זה שאתה מוותר. אומר, אני אוותר לו? למה שאני אוותר לו? אבל מה תדע לך, הוא ניצל. הוא ויתר וניצל. ויתר וניצל. כמה שאדם מוותר, הוא מרוויח יותר. גם עוד דבר, יש סימן גדול, אנשים לא יודעים אותו. לפני שמגיע ישועה לבן אדם, השם מביא לו ביזיון. יש הרבה פעמים מריבות בתוך בתים, בעל ואישה, רבים, רבים, יש תקופות כאלה. אתה אומר, תגיד, חייר, מה קרה לה? מה, לא לקחה את הכדור? מה, הוא לא לקח את הכדור? מה קרה לו הפעם? מה קרה לה הפעם? וזה לא נכון. ישר כוח. צריך לדעת שלפני שבא, ישר כוח, שבא ישועה לבן אדם, הקדוש ברוך הוא מביא לו ביזיון.
אם הוא עומד בניסיון, הוא מקבל. כמה שאדם ישים לב. אדם ישים לב. והבן אדם, היה, אומר גם היה אחד. אמא אחת הביאה, שילמה כסף. קומה ראשונה, בשביל לנקות את כל הקוצים, כל הברקנים. באמת, ברוך הבא כבוד מורנו ורבנו. ובא המנקה, עשה ערימה ענקית. ערימה ענקית של כל העצים וכל השיחים, שם לה מתחת למרפסת. והיא דיברה אליו, אמרה לה, חביבי, תוציא את זה. לא מוציא, לא מוציא, לא מוציא, החליטה שתוותר. היה סוכות, השאירה את זה. הבן שלה קרא לבן שלה, יאי בני, בוא תבנה לנו סוכה. הוא היה בקומה שנייה שלישית, נפל כמה קומות. בזכות זה שהיא ויתרה, בזכות זה שהיא ויתרה, על מה הוא נפל? על כל הצמחים, על כל הזה שנשאר. ותראה, אם הייתה רבה, רק הייתה מפסידה. כמה חשוב שאדם ישתוק, אדם יוותר. מי לא מכל החברים פה רוצה ישועה? מי לא מחפש ישועות? רבותיי, יום הדין קרב ובא. נקבל עלינו את הוויתור. לוותר אחד לשני. וזה ייתן לנו בעזרת השם, יתברך ישועות לכולם. בפרט נוותר על המכשירים האסורים. ללמד את הילדים בתי ספר נוראים. לא אוניברסיטה, לא מכללות, לא תארים, לא בגרויות, לא בערויות. שום דבר. חינוך טהור, פח, שמן טהור. והשם עליכם יחיו, נזכה לראות מפלת כל מלכות הרשעה. אמן כן יהי רצון. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.